פרק ב' בני, אם תיקח אמרי ומצוותי תצפון איתך, להקשיב לחוכמה אוזניך, תטה לבך לתבונה. כי אם לבינה תקרא, לתבונה תיתן קולך. אם תבקשנה חכסף וחמת מונים תחפשנה, אז תבין יראת אדוני ודעת אלוהים תמצא. כי אדוני ייתן חוכמה, מפיו דעת ותבונה. יצפון לישרים תושייה, מגן להול חתום. לנצור אורחות משפט, ודרך חסידיו ישמור. אז תבין צדק ומשפט, ומשרים כל מעגל טוב. כי תבוא חוכמה ולבך, ודעת לנפשך ינעם, מזימה תשמור עליך, תבונה תנצרקה. להצילך מדרך רע, מאיש מדבר תהפוכות. העוזבים אורחות יושר, ללכת בדרכי חושך. השמחים לעשות רע, יגילו בתהפוכות רע. אשר אורחותיהם עיקשים, ונלוזים במעגלותם. להצילך מאישה זרה, מנוכריה אמריה החליקה. העוזבת אלוף נעוריה, ואת ברית אלוהיה שכחה. תשחה אל מוות ביתה, ואל רפאים מעגלותיה. כל באיה לא ישובון, ולא ישיגו אורחות חגים. למען תלך בדרך טובים, ואורחות צדיקים תשמור. כי ישרים ישכנו ארץ, ותמימים יוותרו בה. ורשעים מארץ יכרתו, ובוגדים יסחו ממנה.